بس هائم أتوم شنيم سلافي فارا لو بساري وشريرا فارا خن كن إفو أكاب مفريد طب أتوم ובדי לא חדש בשרי. אין בו שום תכונה שזה בשרי, אטום. וגם מולקולה. מולקולה מורכבת מאטומים. כמו מים. דו תחמוצת. שניים. מימן אחד חמצן. וגם מולקולה אורגנית, שיש שם מלא מלא עשרות אטומים. זה מולקולה, אין בה שום תכונה שזה בשר. אם השאלה היא כבר על תא. תא זה מאוד מאוד מורכב, ויש באמת תא בשרי. תא של בשר, תא של בשר, תא של חלב, תא של אוזניים, תא של עיניים וכן הלאה. אז האם התא הוא בשר? כמובן, זו לא שאלה תיאורטית, כי זה נפקמינה, מה שנקרא בשר מתורבת. שאמרו לי שלפני כמה ימים משרד הבריאות התיר בשר מתורבת. עד עכשיו זה היה ניסיוני, זו המדינה הראשונה שהתירה בשר מתורבת. שכמובן זה עולה מיליונים, אבל ודאי יהיה יותר ויותר זול. ואז זה יפתור בעיית העוני, כי בשר זה יקר, יש פחות פחות בעלי חיים, יש פחות פחות מרעה, וגם בעלי חיים גורמים לזיהום הסביבה, האוזון, חורים וזה. אם כן, אם אני עושה בשר על ידי תהליכים מתא בשרי, כי תא בשרי לבד אי אפשר לאכול, האם זה יהיה בשרי? האם זה יהיה כשר? אם זה מבהמה לא כשרה. וגם אם זה יילקח מבהמה חיה, האם יש בזה איסור עבר מן החי? מחלוקות גדולות בין הפוסקים. אין תחומים. יש אומרים, זה לא תערב, זה לא בשרי, זה לא עבר מן החי. בגלל כמה סיבות. א', כי הקושי בגלל שהיוצא מן הטמא טמא. סיבה א', תא לא נחשב בשר, אלא מוגדר מאיה בעלמא. העובר בימי אמו פחות מ-40 יום, הוא מאיה בעלמא. אבל כשרואים משהו, נפקא מינה, הפלה, עד 40 יום, לשעת הדחק. אז זה קצת דומה. נימוק שני, דבר שלא רואים בעין, לא ניתנה, דבר שלא רואה בעין,
ناخذ يوتا سو كيلو نتنا تورا لبالي ميكروسكوب ولو لبالي تلسكوب ولخين فساك اروح الشولخان في تولاين في افشار ليروت بعين بلتي مزيانت انكشري ולכן גם מותר לנשום אף על פי שבאוויר יש חיידקים יצורים חיים אבל אין היום סנפירים בקסקסת או עוף נאכל במסורת או לא יודע מה מפריס פרסה מלא גרה ולכן כתב ערוך השולחן שיש במים יצורים קטנים שאפשר לראות אותם ובכל זאת מותר לשתות את המים וכולו דאג שאינו קסקסים הוא לא כשר גם אם רואים לזכוכית מגדלת קסקסים זה לא מעניין אותם. מים מהכנרת מותר לשתות. יש שמחמירים, שומרים, בקבוקים וכו'. כי החמץ שיש שם הוא מפורק לגמרי. אי אפשר לראות אותו, אלא במיקרוסקופ. ספר תורה, שתי אותיות נוגעות, פסול. בזכוכית מגדלת רואים פס, לא מבין אותו. שתי אותיות נפרדות, זכוכית מגדלת, יש חיבור. לא מעניין אותן. שטרות כסף. עם קטעים מהמגילות הגנוזות של ספר ישעיהו אין לזה קדושה, אפשר לשירותים כי לא רואים כלום זה הנימוק השני שמה שלא נראה לעין אנושי לא נחשב נימוק שלישי מה? כן, זה נכון, אבל אם אתה כשר, הבשר שנוצר מן אתה הוא כשר. נימוק שלישי, תא אינו אוכל. מה שהוא לא אוכל, לא יכול להיות טרף. אחד שאל אותי על תרופות. תרופות זה לא אוכל, זה לא יכול להיות טרף. אם היא טעימה, יכניסו לו משהו טעים, אז היא טרפה בגלל הטעים. חוברת, פסח, ארוכה, תרופות, כן כשר, לא כשר, כן כשר, אבל בהתחלה יש דף. כל תרופה בלי טעם היא כשרה. אז למה כל הרשימה הזאת? להקל על היהודים שלא הסתפקו. ג'לטי המופק מעצמות עצמות זה לא אוכל לכן הג'לטי מבהמה לא כשרה חזיר זה כשר אף על פי שבשוט ציצ אליעזר הוא אומר זה כשר אבל הבנתם את הנימוק מה, זה בא מחזיר אבל זה קשה, זה לא אוכל, אי אפשר לאכול תא. ועוד, בבשר ותורבת, התא בטל בשישים. אחר כך מוסיפים חומרים, בטל בשישים. כל זה אפשר להתווכח.
אתה לא יכול לומר שהוא בטל בשישים, כי הוא העיקר. אתה לא יכול לומר שאתה אינו אוכל. הוא כן אוכל, אבל הוא קטן, אבל זה אוכל. אתה לא יכול לומר שהוא מאיה בעלמא, כי לא אמרו לך. העובר עוד לא נולד, כן. אתה לא יכול לומר שבגלל שהוא לא נראה לעין, נכון, הוא לא נראה לעין. אבל פעם היה נראה, אפשר להתווכח. ובבשר מתורבת יש עוד נימוק חמישי. האם מה שקובע זה התוצאה, או זה התהליך? כלומר, אם יש בשר, טעים כמו בשר, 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 אבל הוא לא הופיע בצורה הרגילה, האם זה בשר? חיטים שירדו באבים, נס, אפשר שתי הלחם. רש"י, זה העננים שתו מאוקיינוס, שערה, וזה נפל. טוב, פה התוספות אומרים נס. זה חיטים מנס, זה ממש חיטים. אפשר להשתמש. שיטת רש"י, הסיבה היא אחרת, שזה לא מארץ ישראל וכו'. שמן של נס, מכירים את הדיון. שמן של נס. הוא כשר להדליק במנורה? הרי זה לא שמן. חברה מבריסק. לכן הנס לא היה בכמות, אלא באיכות. כלומר, נתעצם כוח השמן לדלוק פי שמונה. אבל איך שנוצר נותר שמן. מה יש עוד דוגמאות? לא זוכר. עוד דוגמאות שלא התוצאה קובעת אלא התהליך. אבל אפשר להתווכח עם זה. אגב, מה שאמרנו, שהאטום והמולקולה זה שום דבר, אבל זה בתוך הבשר. האם חלק מהבשר, צור הבשר, הוא מים? רוב, 80% מגוף האדם זה מים, גם של בעלי חיים. ענבים, 90%. אבטיח, 95%. זה מים. מה דין המים האלה? ידוע מחלוקת, שכחתי איך זה נקרא. הרב אליהו אסר בפסח והרב יוסף התיר. מה? לא, לא מצא שירה. מה? אוכל מסוים. מה? עוגיות יין. פפושדו. פפושדו. אמר הרב מרדכי אליהו, תבדוק, תלכי, בדיקה כימית, יש מים, אז זה חמץ. אמר רבי יוסף, ודאי יש מים, אבל זה לא מים שבאו מחוץ, זה מים שהם חלק מהדבר, כי כל דבר יש מים. אבל וזה, לא, וזה מים של הדבר, לכן זה מותר. הרב אליהו, הרב מרדכי, אומר לא אכפת לו, מן הדבר, לא מן הדבר. סיכום, מחלוקת. מחכה שגדולי הדור יחליטו. יכולים להחליט שזה מחלוקת. אבל יש פתרונות. בהמה כשרה, אחרי שחיטה.
מי אומר שצריך לקחת מבהמה שהיא חיה? היא באמת, מיד אחרי השחיטה, מה הבעיה? מבהמה טמאה, מחלקים שהם לא בשר מן התורה, אלא מדרבנן, כגון אור קשה ועצמות. ספק דרבנן, אפשר לקחת. פתרון שלישי, דגים. דגים כשרים. פתרון רביעי, בן פקוע. שוחטים בהמה, יש עובר בפנים, הוא הותר בשחיטת אמו, רק צריך להרוג אותו. בכל זה גם אין הבעיה של איבר מן החי. אבל יכול להיות שזה בסדר. בקיצור, מה גדלו מעשיך השם? הוא חשב שהוא שואל שאלה כדי להסבן. בגמרא יש הרבה שאלות כאלה ששואלים בשביל מה זה טוב. בסוף מגלים. ומכאן החתן. בת פלוני לי פלוני. ואיך אני יכול לדעת מי בת פלוני שלי? היה נחמד, אם אפשר לדעת. מה המספר שלך? 300XY. 300YX. אבל אין לנו סימנים. הקדוש ברוך הוא לא רצה שיהיו. אז למה לא כתוב בשולחן ערוך? תלכו למקובל ויגיד. לא כתוב. כי בזמן השולחן ערוך לא היו מקובלים. היו. פי מאה יותר גדולים. משמע שגם המקובל לא יודע. למה? ככה כשהוא גזר. אז איך אני יכול לדעת? ואיך אני יכול לדעת אם הבשר הזה כשר או לא? מה, איך אומרים הילדים? איך אני יכול לדעת מה רצון השם? תקנה קיצור שולחן ארוך, תדע מה רצון השם. אם אתה בוחר בת זוג בצורה נורמלית, מתברר שזה מה שהשם רצה. מה זה נורמלי? הערכה. כמובן לא צריך לדרוש 100%. מוכיחים, בחורה טובה. אהבה. כל הבחורות שאתה מעריך, זה נקרא שדה הנבחרים. ובפנים, זאת שאתה אוהב. להיזהר שהאהבה לא תגרור אותך מחוץ לשדה הנבחרים. אחת לא יהודיה, אחת חילונית, אחת נשואה, אחת בת 80, בתוך שדה הנבחרים. תשובת הרב פיינשטיין. האם אני יכול לבקש מהבחורה לבשל כדי לראות אם זה טעים? כי בסוף גיטין הקדיחה תבשילה. אומר הרב פיינשטיין, עזוב שטויות. לא להגזים. אם אתה מחליט בצורה נכונה, אז מתברר שזה השגחה אלוקית סדרה. מאמינים בזה. אבל האמת היא, חלק שני, שהרבה פעמים אדם לא מתחתן עם בת פלוני לפלוני. למה? היא נהרגה בתאונת דרכים. וגם היא לא מתחתן עם פלוני, הוא נהרג במלחמה. אז מה יעשה הקדוש ברוך הוא? לוקח שני בודדים, מפגיש יחד. כמו שכתוב, מושיב יחידים ביתה. לוקח שני יחידים שהם לא מתואמים, מכניס באותו בית. אז זה לא ילך. זה גמרא סוטה. 40 יום לפני יצירת הוולד, בת קול יוצאת, בת פלוני פלוני. קשיא,
קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף. לא קשה. זיווג ראשון, זיווג שני. זיווג אוריגינלי, מטפוניפוני. זיווג לא אוריגינלי, קשה קריאת ים סוף. מהר"ל, מה זה ים סוף? קריאת ים סוף. המים דומים, ואתה חותך בין מים למים. נישואין, הם שונים, ואתה מדביק. זה קשה קריאת ים סוף, להדביק. אז בשביל מה ללכת על זה? ומישהו חושב שאם זה בת פלוני לפלוני לא רבים? רבים על שטויות. רוב הגירושים רבים על שטויות. ממש. על הבלים. אז אפשר להתחתן עם אחת שהיא בת פלוני ולריב, ואפילו להתגרש. אפשר להתחתן עם אחת שהיא לא בת פלוני. ומתאמצים, מכירים, אוהבים, וחיים כזוגיונים. מושיב יחידים ביתה, מוצא אסירים בכושרות. אל תקרא כושרות, אומר חז"ל, אלא בכי שירות. בכי, חסר, שירות, שרים, שמחים. לכן, אדם לא יכול לדעת, וגם אין נפקמינה בזה. אז מה בכל? כמו בן אדם שהולך עם גרב כחולה, עם גרב ירוקה. אתה שמת לב ואתה הולך? כן. למה אתה הולך ככה? כי יש לי זוג כזה. אז מה, סתם? בל תשחית. ותתאר לעצמך, יש לי עוד זוג כזה זהה בבית. בסדר. אז מה בכך? ומעשה מאדם שאמר לרב, הרב, אני מתגרש. אוי ואבוי, מה, למה? לא, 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 זה מוחלט, אין מה לדבר. אחרי חודש, הרב, אני מתחתן. לכן התגרשת. לא, לא. מחזיר גרושתי. מה קרה? חשבתי שבשביל זיווג שני זה בסדר. אם כן, קודם אמרנו דבר ראשון, שאם אדם פועל בצורה הגיונית, ישרה, הוא נופל על בת פלוני, על פי סדרי ההשגחה האלוקית. ב', גם אם הוא לא נופל על בת פלוני, כי היא מתה, או כי היא לא רוצה להתחתן איתו, או הפוך. כמו שחבר אמר לי, למה כל המחזור שלי התחתנו? ואני לא. איפה בת פלוני שלי? הבת פלוני שלך, עשיתי לך שידוך. והיא אהבה אותך, ואמרת שאתה אוהב אותה. אבל לא רצית להתחתן, כי היא לא מספיק יפה, עם עיניים כחולות, ושיער בלונדיני. אז החמצת אותה. היא בכתה שנה, התחתנה, יש לה ילדים. אז גם זה יכול להיות. אדם הוא מטומטם, אז הוא מחמיץ. רמב״ם, 8 פרקים. בת פלוני פלוני זה גזירה אלוקית, אבל יש לך ברירה חופשית. אתה יכול להחמיץ. בת פלוני פלוני. ולכן אין לנו נפקא מינה. אז אנחנו מברכים את החתן המהולל, שיזכה לבת פלוני קו נטוי לא בת פלוני, לפלוני קו נטוי לא פלוני, ו... יבנו בית נאמן בישראל, עכשיו החתן יגיד דברי תורה. הוא לא רוצה להגיד. חתן לא רוצה להגיד דברי תורה. חתן ענב. נראה, יש עוד טיפה זמן. למה כתוב פלוני לבת פלוני? למה זה פלוני ולא בן פלוני לבת פלוני? או זה בן פלוני לבת פלוני או פלוני לפלוני? כי פלוני הוא פלוני ופלונית היא בת פלוני. הבנת? לא. אבל אהבתי את ההצגה. כי
האבא הוא אחראי על הבת שלו. הבן הוא גדל, מפלס לו נתיבים. והבת היא הולכת על פי אביה. הוא אחראי עליה. הוא יכול, עם ילדה, הוא יכול להשיא אותה. את הבן הוא לא יכול להשיא. אבל אם היא פחת לגיל 12, היא יכולה להשיא אותה. כלומר, הבת היא ברשותו. הוא יכול למכור אותה לעמה. כמובן, זה לא דבר שעושים, אבל אין מה לאכול בבית. היא תמות מרעב. אז עדיף שתהיה עמה, מאשר תמות מרעב. הוא לא יכול למכור את הבן שלו. יכול למכור את הבת שלו. יכול לעשות קידושין לבת שלו. הבן יורש, הבת לא יורשת. אבל היא מקבלת מזונות. לעניים המזונות זה יותר מהירושה. זה לא אומר שבת היא שווה פחות מבן, אלא זה אופנים שונים. נולדה בת, שחיינו. נולד בן, הטוב הוא איתי. מה ההבדל? מה, הוא לא שמח בת? ודאי הוא שמח. שחיינו. הטוב הוא איתי. ביור הלכה. כי היא מעמסה כלכלית. והוא לא מעמסה כלכלית. הוא מרוויח כסף וזה וזה. הוא והיא והוא ממשיך את המפעל של אבא שלו וכן הלאה. ויותר מהמסע כלכלי. אדם יש לו בת, הורים יש להם בת, הם לא ישנים. מפחדים שיקרה לה משהו. שיחללו את טהרתה, אנשים ברחוב, אנשים מרושעים. הם לא ישנים. הבן, אז... יחזיר מכות. אבא, אתם מותחדים. והאבא חייב לתת נידוניה לבת. הוא לא חייב לתת נידוניה לבן. שהבן יסתדר. אז יש לו אחריות. בדבר הזה. זו סוגיה רחבה מאוד. טוב, מזל טוב לחתן.